יקיריי, קודם כל יום מחזור שמח. מדינת ישראל כמובן יחד עם רבים בעולם מייצגים את יום המחזור הראשון שלה, זאת בהחלט חד משמעית סיבה למסיבה. כולנו צריכים לקחת אחריות, כולם צריכים להירתם כדי להתמודד עם האתגר העולמי הזה, הן ברמה הלאומית והן ברמה הפרטית, במטבח ובמשק הבית, כל אחד ואחד מאיתנו, כל אחד ואחד בביתו, כל אחד ואחד עם ילדיו, אז חזקו ואמצו. ואל תשכחו, אל תשכחו, אל תשכחו ילדים, אל תשכחו אמהות, כן, אל תשכחו אבות. אריזות משליחים רק לפח הכתום.